מעבר בגמרא, בכמה מקומות ועוד, שהייתה השכינה הקדושה מקבלת את כל השפע, ממשיכה שפע לבית המקדש. באופן אוטומט, השכינה נקראת אמא של עם ישראל, אז היא דואגת לבנים שלה. לכן, המנה העיקרית קיבלו עם ישראל, 90, 95 ו-7 אחוז מהשפע שירד לעולם, הגיע לעם ישראל. 2, 3 אחוז מהם האחרונים, הלך לאומות. היום המצב הוא הפוך בעוונותינו, שהעבד יושב בפנים. העבד שאמור לקבל את ה-3 אחוז, הוא יושב על ה-97 אחוז. והאדון שאמור לקבל את ה-97 אחוז לבר, על זה שאלו הראשונים מפני מה העבד יושב בפנים והאדון לבר. למה העבד? מי זה העבד? סמך מהם הרשע וגונדה דילה. הגויים הרשעים הם חובקים בכל מיני שפע. זה לא המקום שלהם. בגמרא בניגלה יש, עכשיו בגלות, עמי הארצות מפרנסים לתלמידי החכמים. תלבוא, תלמידי החכמים מפרנסים לעמי הארצות. הכל משתנה. הכל משתנה ומשתנה לאלתר, ולכן אשר מי שתופס את הימים האלו למתק את הדינים בפועל מעם ישראל. אז נכון שיש משהו באוויר בעניין של צער, שבוודאי מקרה יצא מדי פשוטו, וחשוב לייחד את המחשבה והדיבור מעשה עם צער השכינה, אבל הפנים שלנו חייבות להיות נשואות קדימה לגאולה אמיתית ברחמים.